היום זה סוף אפריל, זה ערב שבת, מחר זה יהיה ערב פסח, ויש לנו פה שלג שיורד עכשיו. זה החצר שלנו, ואפשר לראות כמה שלג באמצע אביב, שזה נהיה, ויש לנו כל כך הרבה. זה ממש לא יאומן. אחרי שהחלטתם שאתם לא באים לפה, אז לפחות תראו איפה אני גר. אז זה הבית שלנו. זה הבית, זה הגינה. וזה איך נראה הרחוב שלנו. וזה כל הסביבה פה. לא כל כך נחמד פה כמו הבית השני, אבל זה בסדר, אפשר לגור. וזה הבית, ויש לנו 2 קומות, כמה חדרים למעלה. נצלם לכם גם קצת מהצד השני. זה הגינה הקטנה שלנו פה. לא כל כך גדול, אבל זה בסדר. זה פה מאחורי הבית גם כן. קשה לראות, אבל זה איך שזה נראה. זה המספר של הבית, במקרה שתבואו לפה, שלא תלכו לאיבוד. ועכשיו ניכנס לבית. והיה לכם מזג אוויר טוב, היה שמש. זה הציורים שלי. וזה ניסיתי לצייר את ירושלים. זה המתקן הליכה של אלירה. זה הסלון. יש פה עוד כמה ציורים. וגם ציירתי תוכים.
היי, שלום יפה וכל המשפחה ושמואל, ושמעתי שיש לכם היום את היום הולדת שלכם, יפה ושמואל. אני מאחל לכם עד 120 שיהיו כל המשפחה ככה ביחד, והייתי מאוד רוצה להיות שם איתכם עכשיו, אבל עכשיו זה בדיוק כמו שאני נמצא איתכם ואני ממש נהנה מזה, ושיהיה לכם כל טוב ודרשת שלום לכל המשפחה ממני, ויש לכם דרשת שלום גם מהמשפחה שלנו, מבאפי, סיוון, דקלה ואלירן. מסרים לכם יום הולדת שמח ושיהיה לכם כל טוב. ביי.